משפחה. לתאר את התפקיד במשפט. התפקיד שלי זה בעצם לשמור על ביטחון שוטף של האזרחים באילת, בזירת ים סוף. התפקיד שלנו זה הגנה על הגבולות הימיים והחופיים של ישראל. אנחנו בעצם העיניים של הלוחמים בים. אנחנו שומרים על הגבול הימי בגזרה הצפונית. שומרים על הנמל חיפה מכלי שיט חורגים. בים אני אחראי על התמרון של הספינה ולהגיע לאן שצריך. אני מפקד ספינה שמטרתה היא לשמור על הגבול הימי של מדינת ישראל בגזרת עזה. כמו שאפשר להבין מהשם של היחידה, אנחנו צוללים, העבודה שלנו זה בסוף הכל מתחת למים. הצוות במיק הוא באמת משפחה, כל אחד שם יעשה הכל בשביל שמה שצריך יקרה. אני סוגר איתם שבתות ואני יוצא הביתה ואני עדיין רוצה לראות אותם. מה שאני הכי אוהבת ביחידה, בסוף אנחנו יחידה משפחתית, אנחנו יחידה קטנה, כולם חברים של כולם, תמיד יש אווירה טובה. צוות בספינה זה... זה משפחה חד משמעית. אנחנו רוצים להיות הסוף של הזה. אבל אתה קם איתי? כן. שבוע טוב, יום שמח.